שלום, שמי אייל מילמן, אני מנכ"ל ומייסד עדין מערכות שתלים מזה 25 שנה. אנחנו נראה לכם היום את התהליכים המורכבים שבהם אנחנו מייצרים שתלים, ונראה לכם את הסודות של תעשיית השתלים. בואו אחריי. עדין היא חברה פרטית בבעלותי ובבעלות יחזקאל עדין. אנחנו פועלים לטווח ארוך. אני באופן אישי נפגש עם מאות רופאים ברחבי העולם על מנת להבין ולתרגם את הצרכים שלכם למערכת הייצור והשיווק שלנו. אנחנו מוכרים ב-85 מדינות 2 מיליון שתלים בשנה ו3 מיליון חלקי על. הדבר החשוב לנו מעבר לאיכות המוצרים זו מערכת שיווק ומחירות עולמית יציבה לאורך עשרות שנים. הערך העליון שלנו, best value for money בשבילכם בכל טריטוריה בעולם. אנחנו מכניסים אוטומציה, רובוטיקה, טכנולוגיה באופן שוטף, מה שמאפשר לנו לצמוח בעשרות אחוזים כל שנה ללא תוספת עובדים, ומאפשר לאורך זמן לתת לכם best value for money. תודה שהייתם איתנו. בפרק הבא נלמד על הטיטניום שממנו אנחנו עושים את השתלים.